היי, הפעם אני זהורי, והפעם אני עומד להראות לכם, נדבר קצת על גלישה בסנטר, אינקוגניטו מוד, בכרום. מה שקורה, לפעמים רוצים לגלוש באתר מסוים, מבלי להשאיר עקבות על המכשיר. סתם לדוגמה, אני עובד בחברה מסוימת, ואני רוצה לגלוש באתר שקשור לאיזו תרופה שאני לוקח, ואני לא מעוניין שאף אחד ידע שאני איזה גולש לה ומקבל מידע על התרופה, אז אני יכול לעשות את זה. המצב אינקוגניטו מאפשר לי לא לשמור מידע על המכשיר. זה לא אומר שאם אני גולש ברשת וי-פיי, מנהל הרשת יכול איכשהו למצוא את האתרים שגלשתי, אבל זה סיכוי די נמוך שמסתכלים על זה, אבל צריך לזכור את הדבר הזה, שרק מנהל הרשת של הווי-פיי יכול להסתכל על זה. או ספק האינטרנט גם יכול, או אם מתחברים לשירותי ווב כמו פייסבוק או ג'ימייל וכאלה, אז הם רואים לאיזה אתרים גלשת, אפילו שאתה גולש באינקוגניטו. מתי שאתה מתחבר באינקוגניטו לפייסבוק, אז הוא יתחיל לעקוב אחריך גם שאתה באינקוגניטו. אז בואו אני אראה לכם איך עוברים ל אינקוגניטו מוד. לוחצים על השלוש נקודות מצד ימין למעלה, New Incognito Tab, בעברית זה שלוש נקודות למעלה מצד שמאל והתחל גלישה בסתר, ונמצאים בחלון הזה עם הציור של הסוכן חשאי. מקישים את האתר שרוצים, נגיד סתם לדוגמה, סתם לדוגמה, וויד. רגע, וויד. אוקיי, האתר הזה לדוגמה. עכשיו אני גולש באתר הזה, והאתר לא יירשם לי בהיסטורי של הדפדפן, בהיסטוריה של הדפדפן. אוקיי, בואו נראה איך זה באמת לא נרשם. אני אעבור תוך כדי גלישה בסתר לדפדפן הרגיל שלי, ואני אפתח את ההיסטוריה. האתר הזה לא נרשם פה, אתם רואים? לא נרשם. אפשר לעבור בין גלישה רגילה לשמאל, אני לוקח לגלישה בסתר. אתם רואים את הציור של הסוכן חשאי? זה האתר של האינקוגניטו, זה ה סמל של אינקוגניטו, גלישה בסתר. חשוב מאוד, לאחר שמסיימים את הגלישה, ללחוץ שוב על הטאב, ולחוץ על ה-X, ויצאת מגלישה בסתר. זהו. זה כל התורה. אני מקווה שנהנתם. אני מוסיף כל יום עוד טיפים לאנדרואיד, ואני אשמח אם תירשמו להתראות.